איתי, מה אתה עושה פה? נועם. סתם, אני אסתכל נמלים על העץ. תגיד לך איזה חישוב לעשות? כן, פשוט ראיתי איזה משהו שבוע שעבר, בוא אני אספר לך. שבוע שעבר הלכתי לקולנוע לראות את הסרט אנטמן והצירה. ככה סתם, אתה יודע, להפיק את השעמום. בקיצור, בשלב מסוים בסרט נתקלים בדמות עם כוחות על ממש מגניבים ותלבושת ממש מגניבה. היא יכולה לעבור דרך קירות, להשתגר ממקום למקום ולהיות בלתי נראית, אבל בסרט עצמו הם לא ממש נכנסים להסבר של איך היא מסוגלת לעשות את כל הדברים האלה. בסרט הם אומרים, בתרגום חופשי, שהיא נקלעה במצב בין שתי פאזות כתוצאה מפיצוץ לא מתוכנן באיזה ניסוי קוונטי. לא ממש הצלחתי להבין למה התכוונו בסרט, אבל ממה שלמדתי, יש מצב שניסו להתייחס לכמה תופעות קוונטיות שבהחלט אפשריות במציאות, אבל לאו דווקא כפי שהן מוצגות בסרט. על פי תורת הקוונטים, החלקיקים היסודיים בטבע מצייתים לכמה עקרונות די לא אינטואיטיביים. לא נפרט על הכל כאן, אבל בהחלט נציין כמה שיכולים להיות רלוונטיים. דואליות היא עיקרון לפיו חלקיק יכול להתנהג גם כמו גל. וככל שהחלקיק קטן יותר, ככה התכונות הגליות שלו יותר מורגשות. מה זה? בגלל הטבע הגלי של חלקיקים, כאשר חלקיק פוגש איזשהו מכשול, ישנה הסתברות מסוימת שהוא פשוט יוכל לעבור דרכו ולהמשיך למסלולו כרגיל. במילים אחרות זה כאילו שהוא חפר מנהרה דרך המכשול. עיקרון הסוד אופוזיציה קובע שניתן לתאר את המצב של חלקיק קוונטי על ידי חיבור של כמה מצבים בו זמנית. כלומר, אפשר לתאר אטום במצב שנמצא במקום אחד, וגם במצב שנמצא במקום אחר בו זמנית. כלומר, העיקרון הזה מאפשר לדברים להיות בכמה מקומות במקביל. ואיך כל זה קשור למה שקורה בסרט? אם הדמות אכן נמצאת בין שתי פאזות, יכול להיות שזו רמיזה לכך שהיא נמצאת בסופרפוזיציה של כמה מצבים שונים. ואם זה באמת מה שקורה, אז זה בהכרח אומר שכל חלקיק וחלקיק בגוף שלה, גם הוא נמצא בסופרפוזיציה, ושכל הגוף כולו מתנהג גם כמו גל. זה יכול להסביר למה היא יכולה למנהר דרך קירות, או למה היא נראית שהיא נמצאת בכמה מקומות בו זמנית. אם חושבים על זה אפילו עוד קצת, יכול להיות שבאיזשהו רגע מסוים, חלק מהחלקיקים בגוף שלה נמצאים במקום אחד, וחלק נמצאים במקום אחר, מה שיכול להסביר למה היא מתלוננת שהיא חווה כאב בלתי נסבל. למעשה זה אומר שבכל רגע נתון, הדמות נמצאת במצב של התפזרות מתמדת. די כואב אם חושבים על זה. שתי פאזות בבקשה. לא עובד פה. אז מה שקורה בסרט די מגניב, אבל איך זה קשור? איתי, רגע, מה קרה לך לשיער? זה איתי מיקום מקביל. שמעת על התיאוריה של העולמות המרובים. טוב, אל תחפור. אז מה שקורה בסרט די מגניב והכל, אבל איך זה מסתדר עם המציאות? למעשה בשביל לענות על השאלה הזאת, צריך לדבר על מושגים כמו קריסת פונקציית גל ועל בעיה שנקראת בעיית המדידה. שני המושגים האלה קשורים באופן שבו אנחנו מסוגלים לחוש תופעות קוונטיות, והם גולמים בתוכם לא מעט פרדוקסים. למעשה, בעיית המדידה היא בעיה שעדיין מדענים לא החליטו על פתרון משביע רצון בשבילה. תורת הקוונטים מסוגלת לתאר את הטבע של חלקיקים קטנים מאוד, אבל ככל שמגדילים אותם, ככה היא נהיית פחות רלוונטית. נשאלת השאלה, מתי משהו נהיה גדול מדי בשביל תורת הקוונטים? ובכן, זה כמו לשאול כמה גרגרי חול צריך לשים ביחד כדי שיחשבו להרימה. בתנאי מעבדה, מדענים הצליחו לראות בטמפרטורות מאוד נמוכות, בעין בלתי מזוינת, תופעות קוונטיות, כמו למשל על נוזליות. אולי בעתיד נגלה משהו חדש, אולי פרשנות תורת הקוונטים תשתנה, אבל בינתיים עושה רושם שלא נוכל לעבור דרך קירות. שרתם גבר. אז עכשיו אתה מבין למה אני מסתכל על נמלים? תראה.